נו, איך? מחזיקים מעמד? לא להתייאש חברים. עוד קצת יותר מחודש וחוזרים למגרשים. אבל תודו, עד כה הקיץ הזה ממש כמו שאנחנו אוהבים. אם זה היה כמו שאני אוהב, אז היינו הולכים לעשות על האש. הראל וטביב הפנימו שהקטטה ביניהם ייפסה והחלו למרר את חייהם של הסובבים אותם. הוא צריך להסתכל עליי בתור ילד ולא בתור איזה רכוש. לביצה האדומה והסרוכה נגרר גם האציל הפולני, שיצא מה-442 המסורתי ועלה להתקפה עם כל הכלים. מתרחצים בדם שלי, שותים את דמי, מכפישים את שמי. בהפועל פתח תקווה החליטו ללכת הקיץ בגדול. אחרי שמכרו לכל הדורש במחיר, מצאו עצמם בהם המושבות תקועים בלי קונה ועם מינוס 9 נקודות. העיקר שהביאו משורר. קיימות בעיניי שתי אפשרויות. אחד זה לראות מנהרה בקצה האור, והשנייה זה לראות אור בקצה המנהרה. חזי מגן נפרד מאיתנו בדלת הראשית על תקן קדוש מעונה, וחזר מהחצר האחורית כחשוד בפלילים. אם באמת רוב קבוצות הכדורגל יגידו רוצים קיזוז, אז שיהיה להם קיזוז. בין לבין, מועצת החכמים הספיקה לקזז את הקיזוז בליגת העל, מה שלא יעניין כבר את עידן טל. חלמתי על היום הזה כבר הרבה זמן. רפאלוב, חמד, צילי וגילי ועוד רבים וטובים אחרים שמו אותנו על המפה. לשמחתם, הם כבר לא יאלצו לחוות את המנהג היהודי עתיק היומין, פיצוצם של אימוני הפתיחה. בוזגלו שוב כשל במבחן של עצמו. עכשיו רק נותר לתהות מתי מסתיים החוזה של מאור עם אבא שלו. הורדנו את הכפפה. זה יהיה מאוד מעניין. כרמל לא נחו על זרי הדפנה וסיפקו כותרות משלהם. יניב וניר שינו סטטוס, אריק פרש בראש מורם. ותאמינו או לא, היו גם כאלה שאשכרה התכוננו כמו שצריך. לא בא להתאמן, אחרי זה גם להתאמן. כבר מזמן ידענו שהכל פה בכאילו, אבל החודש האחרון הבהיר לנו היטב היכן אנחנו חיים.